היי כולם, אני נסטיה קדיקו, תכף בת 22 מאופקים. מספרת לכם כאן קצת על עצמי. מי שמכיר אותי יודע איזה חיבור מיוחד יש לי עם הכלבה שלי, אז הנה היא כאן איתי. זאת תורי המתוקה. אני סטודנטית, סיימתי שנה ראשונה של הנדסאי כימיה במכללה הטכנולוגית. וזאת כבוד ענק עבורי להשתתף בתחרות מיס פרוגרס, בגלל כל הערכים שהיא מביאה איתה. וכדי להגיע לגמר אני צריכה שתצביעו לי. אז תצביעו 4. תיכנסו לדף שלי ותצביעו. תודה רבה.